אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. מי בפעם האחרונה שראה ציצית נזכר בכיסא הכבוד? אה? אבעל. אז מה חזר כותבים פה? תגידו לי, מה זה? מה כתוב פה? אני לא מבין. אם חז"ל אומרים, צריך להיות בלדום, לא? מה זה? למה? למה באמת אומרים לי שזה יזכיר את זה? מה פתאום? הנה, תכלס מציאות, אתה רואה שזה לא מזכיר. שימו לב, רבותיי, לדבר מדהים שחשבתי עליו. יש גמרא. הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת ככה. אומרת הגמרא, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. הגמרא לומדת מהפסוק ונשמרת מכל דבר רע, שאדם צריך להיזהר שלא יראה מראות אסורות ביום, אחרי זה יערער בלילה ויבוא לידי טומאה, לידי קרי. זה דקו של יצר רע, אתה רואה? המוח עובד שעות נוספות, שאתה יושן, אתה חולם, אין אדם חולם אלא עם הרהורי ליבו, חולם על פלונית ואלמונית, והופה, נטמע. אומרת התורה ונשמרת מכל דבר רע. תיזהר, אל תעשה את זה. מניין שלא יסתכל אדם בחיה ועוף שנזקקים זה לזה? הרבה לא יודעים שזה אסור. רואה בעלי חיים עכשיו אחד עם השני. מה אתה מסתכל? זה אסור. למה? אוטומטית זה מגרה את האדם. תסתלק משם. מה אתה עומד עכשיו מסתכל? לך. זה לא, אתה לא צריך להיות עסוק בדברים הללו. זה בלבל את המוח. שימו לב, אומרת הגמרא, אסור לו לאדם להסתכל בבגדי צבעונים של אישה. ואפילו תלויים על החבל. שמעתם? אתה עובר, רואה חבל, תלויים בגדים של אישה, אסור להסתכל. אתה לא חושב שאתה מגזים? מה? למה? אומרת הגמרא, תסתירו סיבה מעניינת. אומרת הגמרא לפי שכשהוא מסתכל בבגדים של האישה, הוא מחשב בליבו איך היא תיראה עם הבגדים האלה. המוח רץ קדימה. ואז הוא כבר הכניס אותה לבגדים, ואז היא כבר הכניס אותה לראש, והמוח רץ קדימה, ולאן הוא מגיע? רק שהשם יעזור. באים חז"ל ואומרים לך, חבוב, אסור גם זה. אני אשאל אתכם עכשיו שאלה. זה נכון או לא נכון? נכון וחצי. בדוק ומנוסה. אני אשאל אתכם שאלה. הרי האדם הזה ראה רק חולצה. ראה רק חצאית, רק שמלה. איך הוא זרם כל כך קדימה? אתם יודעים איך? כי הוא מאוד אוהב נשים. אז זה עובד. אז הוא מגיע באמת עד לאישה ועד לגופו של מעשה. שמתם לב שמשהו שאוהבים מגיע עד לשורש. אומרת התורה, תשמע, אם אתה תאהב את הקדוש ברוך הוא ותשמור על העיניים שלך, אתה יודע מה התוצאה תהיה? העיניים שלך יהיו שמורות. מי שהעיניים שלו שמורות הוא דבוק בשם. אוטומטית הוא ראיתם אותו, אז אתה תזכר באמת, זה יביא אותך לים, וים נרקיע ורקיע לכיסא הכבוד.